תראו אנשים, תעקבו אחריי, תגידו לי אם אני טועה. תראו אנשים ברחוב שלכאורה חיים חיי תענוגות וחיי... הכל פתוח מה שנקרא, ליברליזם, הכל פתוח. טוב להם. יש להם נחת מהאישה. לאישה יש נחת מהבעל. יש נחת לילדים מההורים, להורים מהילדים, לאח מאחיו, לאחות מאחותה. יש. בחיים לא. בחיים לא. הקטע הזה של המתירנות הוא בהכרח, הרי מה אני רוצה שיהיה מותר לי? שימו לב. אני רוצה שיהיה מותר לי כדי שלי יהיה מותר, אבל אני לא מוכן שמה שמותר לי יהיה מותר גם לך. אבל אני אסבול מזה אחר כך, כי אני רוצה שיהיה מותר, והיא אומרת, שמה, אם לך מותר, אז גם לי מותר. ואחר כך שאתה רואה מה שקורה שם, זה אוכל אותך. ואחר כך הילד גם רוצה שיהיה מותר לו, כי לך מותר, ואתה לא נוח לך במה שמותר לילד, כי אתה רוצה שיהיה גבולות. אבל הילד לא מבין, בוא נה, אם לך אין גבול, למה שלי יהיה גבול? שרת למבוגרים בלבד. נגיד לי, אם זה לא טוב למבוגרים, לצעירים, למה למבוגרים זה כן טוב? זה קושייה. הגוף הקשייה. אם זה טוב, זה טוב לכולם. ואם זה רע, זה רע לכולם. לא אתה, למה אתה מגיל 18? עוד יומיים, תבוא עוד יומיים. מה יקרה עוד יומיים שאין היום? מה תהיה יותר טומטם עוד יומיים? מה יקרה? המתירנות, נכון, היא לך אולי נותנת שקט. בפני עצמך, אתה יכול לעשות מה בא לך, אבל כשאתה תראה את הבן שלך עושה מה בא לו, אתה תבין כמה זה רע שעשית מה בא לך. אתם מבינים מה אני אומר? אתה תחוש את זה בעצמך, כמה הדרך שלך תהיה סרך רעתך. אתה לקחת את עצמך לכיוון הרע. מי בנה את הילד ככה? תגיד לי אתה, אני שואל אותך שאלה, מי בנה את הילד ככה? אתה. הילד הוא כחומר ביד היוצר. איך שהאבא יכוון את הילד, כך הוא יהיה. חנוך לנער על פי דרכו, גם כי הסכין אסור ממנה. מה הוא ראה אותך? הוא עושה כמוך. ואתה מה אומר? למה אתה עושה ככה? כי אתה עושה ככה. אני ראיתי אותך, אז אני עושה אחריך. אני למדתי ממך. היה לי מורה טוב. המורה שלי היה מצוין. אז אחר כך, על מי אתה כועס? הכעס צריך לבוא לך רק על עצמך. נוצר תאנה יאכל פריה. מי ששמר על התאנה הוא יאכל פירות.